שלום לכם, שמי גיא מסד ואני מקיים תהליכים אישיים לשיפור מצבי בריאות ולהחלמה באמצעות דמיון מודרך ו-NLP. והיום אני רוצה לגלות לכם סוד בנוגע לאיך באמת הגוף שלכם עובד. דמיינו לכם כלי דם, עורק או וריד שבו זורמות כדוריות דם אדומות, כשפתאום מופיע חיידק או וירוס ומנגד מופיע מערכת החיסון, מזהה, משמידה ומפנה אותו. מתי לדעתכם הדבר הזה קורה? זה קורה כל הזמן, ממש עכשיו. אדם בריא לא מוטרד מאיך שהגוף שלו עובד. הוא פשוט ממשיך לעסוק בשלו בזמן שמערכת החיסון עושה את העבודה שלה. אז מה תגידו על המשפט חטפתי וירוס? המשפט הזה לא מדויק בלשון המעטה. כל הזמן יש חיידקים ווירוסים, רק שבגוף מאוזן, מערכת החיסון יודעת לטפל בזה. המשפט חטפתי וירוס מבטא צורת חשיבה על פיה, משהו חיצוני חדר אליי וגרם לי לחלות, עוד שהדבר הנכון יותר שזה תלוי במה שהאדם עושה כדי לאפשר למערכת החיסון לתפקד. ומה אפשר לעשות עם הדבר הזה? איך יכול אדם להשפיע על מערכת החיסון ועל הבריאות שלו? אתם בוודאי מכירים את הסיטואציה שאתם יושבים בבית או בעבודה, חושבים על אוכל והבטן מתחילה לקרקר. או שאתם צופים בסרט ומזדהים עם העלילה, בוכים כשעצוב, או נמצאים במתח שהגיבור בצרה. הדוגמאות האלה מדות לכך שהמוח לא מבדיל בין דבר אמיתי ודמיוני, אבל נותן לגוף פקודה כאילו זה אמיתי לגמרי. תראו איזה דבר מדהים זה. אתם חושבים על אוכל, והמוח נותן פקודה ותהליכים פיזיים מתחילים להתרחש בגוף. אבל הדוגמאות שנתתי הן אקראיות לכאורה. ומה אם אפשר לכוון את המחשבות ככה שתוכלו לתפקד ולהרגיש איך שאתם רוצים? את זה בדיוק אני עושה באמצעות דמיון מודרך ו-NLP. אני מזמין אתכם לתהליך מרתק, סדור, ממוקד ומדויק, המותאם למצב האישי והפנימי שלכם. ואני מבטיח לכם שתוך זמן קצר תוכלו להרגיש בהבדל. לפרטים נוספים וליצירת קשר, תוכלו לפנות אליי באמצעות הפרטים שמופיעים עכשיו על המסך. בשורות טובות לכולם ולהתראות.